ולמה נקרא השמו אבא יוסי בן קטנה, שהיה מקטני חסידים. מי שמת בן עזאי, בטלו השקדנים. מי שמת בן זומא, בטלו הדרשנים. מי שמת רשב"ג, עלה גובי ורבו הצרות. אדרן הלך מסכת סוטה ודרך חלן, דעתה חלן מסכת סוטה ודעתה חלן. עושה שלום במרומיו וברחמיו, יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן, חי וחי וחי. שיר חדש.